תנו לי לקחת אתכם רגע לישראל של שנות ה-50. רבע מחברי הכנסת הם קיבוצניקים, שרי הממשלה הם קיבוצניקים, שניים מדגניה ב', ממשמר העמק, אחד מינן, מיגור, מנגבה, מחולדה. ישראל מובלת בידי אנשים עם חזון ואידיאולוגיה, רובם חיים בצניעות, מסורים לדרך, כאלה שמבקשים גאולה לעם ישראל בארצו. איפה ההנהגה הזאת היום? מי לקח את ההנהגה? ישראל 2023, כשליש מחברי הכנסת הם אנשי הציונות הדתית. יותר מ10 מחברי הממשלה הם שרים או סגני שרים, והם אנשי הציונות הדתית. אנשי חזון ואידיאולוגיה, רובם חיים בצניעות, מסורים לדרך, כאלה שמבקשים גאולה לעם ישראל בארצו. אז מה קרה לתנועה הקיבוצית שאיבדה את ההנהגה? ומה הציונות הדתית שבמידה רבה לקחה את המושכות האלה, יכולה ללמוד מלקחי העבר של הקיבוצניקים? אני חושבת שאפשר לדבר על כמה חטאים שצריך להיזהר מהם. החטא הראשון הוא חטא פילוג על קוצו של יוד. קיבוצים התפצלו, מפלגות התפלגו, כי כל אחד רצה את בית המדרש שלו, ואת הוצאת הספרים שלו, את הפיינשמקריות שלו, ואת הכי צודק שלו, ולא חכם. תנועה שמנסה להיות מאוד מאוד צודקת על כל פיפסיצ'י קטן, שוכחת את התפקידים הגדולים שלה ומאבדת את החיילים. האם הציונות הדתית לא נגועה בחטא הפילוג? החטא השני הוא חטא אימוץ תורה מחוץ לארץ ללא סייג. במקרה של הקיבוצניקים היה זה הסוציאליזם הטהור המיובא מאימא רוסיה, בלי סייג, בלי מסננים. גם היום חלקים בהנהגה הציונית דתית מאמצים את התורה השמרנית, ליברלית, קפיטליסטית מארצות הברית. האם כדאי לאמץ אותה, את אותו ז'רגון, לקחת את כל הערכים האמריקאים האלה בחבילה אחת בלי להתאים אותה למורשת ישראל, לערכי צדקה וצדק יהודיים? והחטא השלישי הוא חטא הגאווה. הקיבוצניקים היו בטוחים שהם הכי טובים, הם יודעים עבור כולם מה טוב בשבילם, בשביל עם ישראל, וגם הציונות הדתית צריכה להיזהר מלהיות שם. מהחטא האחרון, לדעתי, ברוך השם ניצלנו, וזה עזיבת המורשת, התורה, בית אבא, ואני מקווה שגם לא נגיע לשם. אבל הרבה קווי דמיון יש בין התנועה הקיבוצית לתנועת הציונות הדתית, חזון לגאולת העם בארצו, צומוד לאדמת ארץ ישראל, מוכנות לשלם מחירים, מסירות נפש, התעסקות בהתיישבות, בחקלאות, בביטחון. אבל שימו לב, חברי כנסת ושרים יקרים, נתנו לכם את ההגה, תנהגו בזהירות.